Война, начавшаяся 7 октября, привлекла внимание к израильскому сельскому хозяйству и к людям, которые выращивают то, что попадает к нам на стол. В новом сериале «Человек Земли» от Бейт Авихай музыкант Шломи Шабан и шеф-повар Хедай Офаим отправляются в путешествие по стране в поисках любопытных и вдохновляющих историй. В поля и виноградники, в сады и рощи, на скотный двор и в хлев. Хедай на своей переносной кухне готовит прямо из того, что выросло в поле, а Шломи исполняет саундтрек нашей жизни в местах, где никогда не ступала ножка рояль. Эпизод 6. Последний рыбак на Кинерете. Менахем Лев, последний рыбак на Кинерете, каждое утро выходит в плавание на небольшой, но высокотехнологичной лодке. Он приехал сюда после службы в армии, чтобы исцелить свою душу. И его любовь к этому маленькому, теплому и удивительному озеру безгранична. В финальном эпизоде первого сезона сериала «Человек Земли» Менахем отправляется с Хедаем Офаимом и Шломи Шабаном в увлекательное путешествие по Кинерету, где учит их охотиться на слух, и рассказывает, почему ни один психолог не сравнится с озером. Пока Хедай готовит блюдо из свежевыловленных сардин, которым он смог удивить даже бывалого рыбака, Шломи исполняет проникновенную версию песни «Нью-Йорк против Ехескеля», впервые в истории сыграв ее на рояле прямо на пирсе. איכס, טבע. אוי. זה חמים? שקרן. אוי. בוקר טוב לך. בוקר טוב לך. תראה, אני רציתי שאתה תתרגל למים לאט. מה צפוי לנו בעצם? זהו, מה זה תתרגל למים? זה רמז מטרים. לאן אתה לוקח את זה? לימה הקטנה הזו שמולנו קוראים ימת הכינרת. אל תגזים. אוקיי. עד כאן אני יודע, נו. מה ששר רבי א' איינשטיין בזמנו, יושב בסן פרנסיסקו על המים. כן. אז מה הוא אומר בסוף? תן לי חתיכת תבור, תן לי חתיכת כינרת. נכון. ויש... תן להתרגש עם ארץ ישראל, עם ארץ ישראל... לא השלמה. יפה, קטנה ונהדרת. כן. זו הייתה תקופה שארץ ישראל גם הייתה יפה, גם קטנה וגם נהדרת. כן. אני גם אספר לך את מי נפגוש היום. נפגוש יהודי בשם מנחם, שהוא הדייג האחרון בכנרת, בתנועה הקיבוצית ובכלל, שדג כמו פעם, סרדינים או מושטים, אמנונים, כן. או בורים מהכנרת. אנחנו נצא איתו בסירה שלו. נדוג איתו? נדוג איתו ממש. אנחנו היום נדוג דגים. אנחנו נאכל דג של טבריה היום? אנחנו נאכל וצפויות לנו הפתעות. היום התחום הקולינרי כן. הולך להפתיע את שנינו. אהלן. אהלן, שלום. תדעי. מה נשמע? בסדר גמור. שלומי. נעים מאוד. מעניינים מנחם. מה אפשר לעזור לכם? אנחנו רוצים שתראה לנו מה אתה עושה, מה קורה, מה התוכנית. כן, התוכנית זה לצאת לדוג. כן. חוץ מלהסתכל עלינו ולראות מה אנחנו עושים, עובדים? אתם לא עושים כלום. כלום? אולי, אם תרצה, זה תחביב שלך, בכל זאת. זה העבודה שלו לא לעשות כלום, אל תראה אותו ככה. אתם מצטרפים לצוות שלי, שזה גם הבנות שם. בנות, תדריך אותם בטיחות. אנחנו צריכים להכיר את הבנות. שלום לכם. שלום, נעים מאוד. ברוכים הבאים. איזה כיף. לשבת ככה, זה בסדר? כן, איפה שבא לכם. יאללה. לא רע. שלום לך. אפשר להיכנס? כן, כן. לקיטון? כן, לקוקפיט. אתה רוצה לשבת פה? תראה איזה יופי, זה טייס של אוניות, זה הרבה יותר יפה מהמטוסים האלה, עם האלקטרוניקה. מה רואים פה? טוב, מה רואים? אנחנו נמצאים עם מכשירים
זה מכשיר שמראה לנו את העומק, והכינרת זו תופעת טבע ייחודית עולמית. אין חיים מתחת ל-20 מטר. למה דווקא? אין חמצן, ככה, אין חמצן, והטמפרטורה של המים, חורף, קיץ, בקרקעית, 12 מעלות. אוקיי. ואין חיים. לכן אנחנו עובדים פה עד 26-7 מטר עומק, כי למטה זה לא מעניין. זה מכשיר שמגלה איך שאני רוצה, 175 מטר לפניי, והוא סורק 90 מעלות כרגע. אני מכוון, לפי הטקטוק אני יודע כמה דגים יש לי, ואיזה סוגי דגים אני תופס לפני שאני פורס. לפי הטקטוק אתה יודע? לפי הטקטוק. תשמע. הופ, שמעת בצד ימין, יש דגים. זה כמה בורים על הקרקע. זה יכול להיות שהוא עובד עלינו לגמרי, אנחנו לא נדע בחיים. איך התרגלתן למנחם? בואו נשאל את זה ככה. זה לקח זמן. זה לוקח רגע, נכון? זה לקח הרבה זמן. אבל בסוף הצלחתן, כן. רגע, איך קוראים לך? אוריה. אוריה. ומאיפה הגעת לפה מרתמים. ואת? אני תאנה, מחוות מעון. אוקיי, אז רגע, ספרו לנו איך באמת הגעתם להיות פה, כי זה נורא מעניין. זאת אומרת, יש פה צוות מאוד מאוד משונה, תערובת משונה של אנשים. אני באה מבית חקלאי מאוד, סבא שלי, זה משתי הצדדים, מאוד חקלאיים, אנחנו כל החיים. זה עבודות קיץ שלנו. מה השעות, מה סדר היום? מתי אתם יוצאות לים? אנחנו מגיעים ב8 לנמל. איזי. כן, בסבבה. רגוע. מכל החקלאים שפגשנו הם קמות הכי מאוחר. כן. ממש. תמיד שואלים אותי, את בטח קמה ב4 בבוקר. מה התפקיד המוגדר שלך? יש כל אחד תפקיד מוגדר על הסיפור? לא, אנחנו עושות הכל. הכל. כי אם פתאום אני לא נמצאת, אז היא יכולה לעשות מה שאני עושה. בהקפה אחת אני יכול לפקפק את הדגים, או בסיבוב אחד. השיא שלי בכנרת בהקפה אחת דגים למחירה 22 טון, בסיבוב אחד כזה. זה הדגים היחידים שאין להם הורמונים, אין להם אנטיביוטיקה, וגם אין בוצה, כי הדגים האלה לא חיים על הקרקעית. ואני מודאג מהעופות האלה, מהענפות, שלפית הן מעוניינות בדגים שלנו. 1, 2, הופ, פליפ. וואי. כרגע מה שאנחנו עושים, אנחנו מצמצמים את הרשת. השיטת דייג הזאת זה שיטת דייג ידידותית לסביבה. מקיפים רשת. הדגים לא נתפסים בזינים, ומה שאני לא צריך, אני מחזיר לים. מושל בריכה להגיע למשקל הזה, לוקח לו 9 חודשים. בכנרת, 8 שנים. תריח את זה, אני מחזיק. אחד הדברים שאתם לא מבינים, לדגים חיים אין ריח. יש קצת ריח. אין ריח. אין ריח. יש קצת ריח, נו. אין ריח. זה לא, זה בדמיון. אולי זה מהיד שלך. תגיד, מנחם. כן. דייג זה חקלאות? תקשיב, דייג זה חקלאות, אבל זאת חקלאות שמשולב בזה גם ציד. להיות דייג זה לא מקצוע, זה דרך חיים. וזה הרבה יותר מחקלאות. אתה חייב לעבוד כמו אלוהים. כל הטכנולוגיה שיש בסירה, אם אתה לא יודע לעבוד במקום הנכון, בזמן הנכון, הדגים יישארו בים ואתה תחזור בלי דגים. את החיים אני התחלתי במקום שנקרא רומניה, אני בן של ניצול שואה. עליתי לארץ בגיל 2.5, זה היה בדיוק שצ'אושסקו תמורת כופר שחרר יהודים. אז איפה גדלת בארץ? התחלתי ברמת ישי, ולאמא ז"ל לא התאים חקלאות, אמא הייתה יפת תואר, וברבות השנים עברנו לקריות, לקריית חיים. אהבתי ים. מהקריות? מקריית חיים אהבתי ים, מהים המלוח הגעתי לים מקולקל שנגמר כנרת. היופי שהיה לי, גם בקריית חיים, לא עניין אותי הכדורגל.
לא, הלכתי לחוף הים, ואז הימאים היו זורקים בקבוקים ובירות לים, והיה לי אוסף של בקבוקים של בירות שהימאים היו זורקים. וואלה. זה היה היופי שלי. ומשם התגלגלנו, צבא, אחרי צבא הגענו בדרך לא דרך לקיבוץ. אתה יכול לפרט טיפה? זהו. זה נראה לי שמע לי לא מעניין. כשאתה אומר עזוב. היה לי משהו והתאהבתי ים. אני יודע, קיבלתי איזושהי מכה. אוקיי. והגעתי לקיבוץ, ומאז שהגעתי לקיבוץ, כל מה שעניין אותי, לא עניין אותי לא מתנדבות, לא עניין אותי לא מסיבות. מה שעניין אותי זה לחזור להיות חזק ולראות מה קורה מתחת לים, הרגש ההרפתקני שלי. זאת אומרת, מכה, זאת אומרת, משהו נפשי, כאילו, שהרגשת שאתה נחלש קצת? אני, בעקבות מה שעברתי, בחלק מהצבא, הרגשתי בחלק נפשי, כחלק נפשי, התרפיה שלי היה להיות בים, זה הרגיע אותי, ואני יכול להגיד לכל עם ישראל, שום פסיכולוג לא מגיע לרמה של המים. פשוט תסתכלו, מה יותר יפה מזה? מנחם, אני יכול לכבד אותך מהיד שלי? ברור. עושה את זה ככה. איזה רגע. וואו. מושלם, אני רוצה שתכבד את אחד הבנות. אנחנו נכבד אותם. באגם אילו, זה היה בפיליפינים ליד מנילה. הייתי שם כמה פעמים. באגם אבא בינץ', מוצא הנילוס הכחול באתיופיה, ואחר כך הייתי באוזבקיסטן, באגם שנקרא שס נבואי. אחר כך הייתי באגם ויקטוריה. כל המשותף לכל האגמים האלה זה שזה מים מתוקים. אבל אין אגם בעולם שדומה לאגם של הכינרת. זו תופעת טבע. יש דג אחד שגדל אך ורק בכינרת, וזה לבנון הכינרת. זה זה? כן, זה הסרדין. אוקיי. הסרדין הזה, בכל האגמים מסביב ובכל העולם, אין. הוא חי אך ורק בסי אוף גלילה. בים כינרת. והוא בטעם שלא כאף סרדין אחר. אנחנו מוצאים עוגן לנסוע הביתה, ואנחנו נאכל את הדג הזה, הוא פשוט מהמם, והסם פיטר פיש הזה הוא מהמם. לחיים. לחייך. ככה הראש יהיה מעל המים. אוקיי, גם זה. איך אומרים, הדג הגיע עם הדייג. כן. אז אנחנו נבשל ביחד. אוקיי. תכננתי להכין בז'וז'ים. בז'וז'ים במרוקאית מחותנים. אנחנו לקחנו את הסרדינים היפים האלה שצדנו, ודגנו, ואנחנו נחבר אותם ככה אחד לשני עם מילוי, זה יהיה כיף חיים. ואת המושטים היפים האלה אנחנו נכניס בסיר עם שמן זית, שום, קצת הסבט טיבול וניתן לו לעבוד לבד. אוקיי. אל תדאג. מה אתה... אני יכול להגיד איפה שהוא יגיד מה הוא. כן. אני לא רוצה לסכסך חלילה, ואני זכור לי שממש לא מזמן בסירה, מה שהאדון אמר, הדגים האלה כל כך נפלאים שהם לא צריכים. לא כוסברה, נכון? לא כוסברה. לא לימון. לא לימון. לא מלח. לא מלח. ולא שום. ואתה עושה דג עם כוסברה, שום, אוקיי. אז בעצם, אז זאת אסכולה אחת. זאת אומרת, הוא עושה את כל מה שאמרת שאסור לעשות. אז אני אגיד לך, הוא בא ממקום... של חוסר ביטחון, אני מסכים איתך, הוא חייב... אז זה קומפנסציה. הוא בא ממקום שיש לו הכל. הבנתי. אני בא מהים, אני רעב, אני רוצה לאכול את הדג כמו שהוא. כן. אבל מה? עד שהוא יכין את הדבר הטעים שלו, זה בלי מלח, בלי כלום. אבא זיכרונו לברכה אמר, שגם בדרך לבית המרזח צריך לשתות כוסית, לא להתייבש. אז עד שהדג יהיה מוכן, נשתה, ונאכל, לחייל. זה הולך ביחד. ככה? ככה. ביס, בום? זה בום. חד וחלק. ואל תעשה פרצופים, בלי מלח, בלי כלום. יצא מהמים ונכנס לערק, כל כך הולכים טוב. אפשר לשים איזה חתיכת לימון. זה לא רע. אני לא, לימון זה לנקות ידיים בשבילי. באמת. תגיד, וכל האגמים שסיפרת לנו שהיית בהם ודגת, איפה היו הדגים הכי מדהימים בשבילך? זו שאלה רטורית. אני לא מוותר על הכינרת ועל הבית. אני אספר לך, זה פשוט, זה לא הבית שלי. אותי לימדו שמה שלמדת ואתה עושה הכי טוב, תעשה הכי טוב.
עכשיו, חשבו שאני יודע גם לעשות בעוד מקומות, אז הלכתי לעזור. אבל תמיד טוב לחזור הביתה. ותבינו, זה לא מובן מאליו שאתם רואים פה בנות שומרות מסורת, שבאות לעבוד בחקלאות. איך אכפת להם מהמדינה? אותם לא מעניין הציפורניים, אותם לא מעניין חול, אותם מעניין הגשמה, אותם מעניין ארץ ישראל. רוצה דווקא להתרכז במצב המנות. אתה מצטיין, אתה בדרך, ומה איתך? היה מולי אתגר, היה פה אתגר. אז אמרתי, כל אחד יעשה את משהו הכי טוב בו. אתה, ברשותך, תלך בבקשה שם אל הים, תנגן לנו. אנחנו... אני חושב שזה רעיון טוב. עד שאתה תסיים לנגן, אנחנו ניפגש ליד השולחן. מדהים. אז אני הולך לעשות... הוא לא רואה אותך. אני גמרתי לנגן. מי אמר? אני ולא קיבל. השיר הבא נקרא ניו יורק ורסס יחזקאל, והסיבה שאנחנו מנגנים אותו היום היא כי אני, כמו מנחם, טעמתי לפחות מקום אחד שהוא לא ישראל, אם לא שניים. נאלצתי להבין שאין לי מקום אחר חוץ מהמקום הזה, אז נקדיש את זה. אוקיי. אתיופיה ורסס כנרת, אוזבקיסטן ורסס כנרת, ופיליפינים ורסס כנרת, וכנראה כנרת it is. רון חוסך לנסיעה לניו יורק, הוא ילמד שם כלכלה, עוד לא סיים צבא כבר צלח את הפסיכומטרי, הוא אמר הייתה בחינה קלה, לא שהוא כל כך לחוץ על תואר, זה לא שלא תהיה כבר בעולם, הבעיה בארץ הוא מטיף בשם התואר, כולם בתחת של כולם, לי בתחת של כולם די נוח, יושב אצל יחזקאל על החוף, ניו יורק ורסס יחזקאל, יחזקאל it איה ממלצרת בשביל טוקיו, היא תעבוד שם דוגמנית, היא כותבת מחזה קצר, המיתוס של פינוקיו, כמו איה הכותרת רק זמני, כן אבל איך היא מטורפת על הארץ, איך שזה קשה לה להחליט, הבעיה במדינה היא אומרת כמו שואלת, האלימות המילולית, לי באלימות הזאת בסדר, עיוור אצל יחזקאל על החול, טוקיו ורסס יחזקאל, יחזקאל it is, אבל אולי באמת צריכים לברוח מכאן, כן אולי כמו תמיד אני חושב בקטן קטן, הרי כאן ועכשיו הם לא עזרו לי אף פעם, אולי באמת אני סתם עצלן, בטוח, כי לי בעליבות הזאת בסדר, יושב אצל יחזקאל על החוף, ניו יורק ורסס יחזקאל, יחזקאל it is. ביצע שימוע חן בקרקרות, בקרקרות הצפרדעים,
כולנו חניכות תרבות צרפת, רק כאן בארץ. דבקו בנו ההרגלים, לעוף מיד זימר העין, ובמקורות עולה גביית אנקור, במקורי אני עונת שלום, רק כאן בבית. אני מושפע מן הפולקלור, אל תאמין לשיר העין, ולא לקרקורי הצפרדעים. כמה רחוק שלא יגלו תמיד יהיו שוכני ביצות עופות דורסי. אל תאמין לשיר העין, לא לקרקורי הצפרדעים. כמה רחוק שלא יגלו תמיד יהיו שוכני ביצות עופות דורסי. לניו יורק, דורסים את טוקיו. בנות ובני, ברשותך. ושלומי. תודה. אתם תשפטונה בינינו. לא. חס וחלילה. עם אחד. אוקיי. אז תראו, יש לנו כאן סרדינים ומושט מטוגנים. עכשיו, נגד זה אי אפשר להתחרות. מלבד, אלא אם, היה לנו מושטים בקונפי, שמן זית, קצת שום, קצת מרווה, קצת זעתר, קצת זה, ומז'וז'ים. כמו סנדוויץ'. מעניין אותי מה הוא יחשוב על זה. אדוני. זה באמת מעניין. אבל תגיד את האמת. וואו. ביס. לחיים. וואו. אני אומר לכם, עוד לא אכלתי כזה דבר בחיים. זה באמת טעים. ידע, זה נפלא. אז זה לחיים קטן, חברות. זה נפלא. חיים, יש לך שיניים בכוסות, סליחה. ידע אצבעות למעלה, שתמיד הראש יהיה מעל המים. חיים. כמו שאמרנו.